פרשת ויצא, כתוב וישכם יעקב בבוקר, ויקח את האבן אשר שם מראשותיו, וישם אותה מצבה, ויצוק שמן על ראשה. הרב אחידור, הוא מביא בשם אשך. אשך הוא היה תלמיד תלמידו של האריזל. אז הוא מביא שהשמן הזה שיעקב יצק על המצבה, מהשמן הזה משכו את המשכן, קידשו אותו. מהשמן הזה נתקענו אהרון ובניו, ומהשמן הזה, זה היה השמן שהיה בחותמו של כהן גדול, הנס חנוכה. ככה מביא הרב אחידה בשם אשך. מה זה בא להגיד? מה? כשכתוב דבר כזה, בלי הרבה להבין, כבר מבינים שיש קשר. יש קשר בין יעקב אבינו מאותו האבן הזאת ששם מצבה שיוצק עליה שמן. יש קשר בין האבן הזאתי לבין המקדש, שזה המשכן והכהנים, ונס חנוכה. נס חנוכה עם שמן שנמצא בחותמו של כהן, היה פח קטן שהיה בחותמו של כהן גדול, מצאו את זה. וצריך להבין מה הקשר בין הדברים האלה. מה הקשר? אנחנו מוצאים פסוק, זה פסוק במשלי. נר השם, נשמת אדם. גם הנשמה של האדם היא נקראת נר. הגאון מווילנה בכמה מקומות מביא שהמילה נפש זה ראשי תיבות נר פתילה שמן. נר פתילה ושמן, נר זה בעצם זה הכלי, קוראים לו נר. אנחנו קוראים לנר לנר, אבל בלשון חז"ל נר זה הכלי שבתוכו יש את השמן, ובו עושים פתילה ומדליקים אותה. זאת אומרת, כל חלקי ההדלקה, כן, זה הראשי תיבות של המילה נפש. נון זה נר, זה הכלי, פי זה הפתילה, והשין זה שמן, נר פתילה שמן. מה הדברים האלה באים להגיד לנו? זה אומר משהו, כל הדברים האלה. כאן בעצם, כשמסתכלים על נר, אז הגאון מווילנה אומר לנו, נר השם נשמת אדם. לנו תמיד נדמה שכשאנחנו רואים נר, אז הנר דולק, דולק, הוא דולק כל הזמן. דולק שעה, אז יש לו שעה, משך של שעה. אבל זה לא נכון. האש היא כל רגע ורגע, היא שואבת מהשמן, והיא דולקת. האש שדולקת הרגע, זה לא האש שהייתה לפני דקה. האש שהייתה לפני דקה היא, כי הרי אם ייגמר השמן, האש נרבית. זאת אומרת, זה כאילו, האש זה בעצם זה, כל חלק וחלק באש, כל רגע ורגע באש, זה רגע בפני עצמו. ככה זה דולק. רק מה, זה רגע צמוד לרגע צמוד לרגע, עד שיגמר השמן. אבל מה שהאש שדולקת עכשיו, זה לא האש שהייתה מקודם. האש שהייתה מקודם, היא ניזונת משמן שכבר איננו. כשהשמן איננו כבר, האש ההיא איננה. רק מה? היא הגיעה כביכול, זה כמו להדליק נר מנר, נר מנר. אתה מדליק נר ועוד נר ועוד נר. רק בנר אחד, זה רגע ועוד רגע ועוד רגע. בנקודה הזאת, זה בדיוק המחלוקת של בין יוון לבין עם ישראל. אנחנו נפרט את זה, נאמר את זה עכשיו רק בכללי. אנחנו רואים הרי שחז"ל הקדושים תקנו לנו את הלגלות, איך אנחנו מגלים את הנס שהיה לנו על, על היוונים? בהדלקה של נר, דווקא נר. בנר בעצם התגלה השינוי בינינו לבין יוון. יוון, אנחנו נדבר על זה הרבה, בעוד רגע נפתח את זה. אבל ביוון התפיסה שלהם זה שהעולם זה טבע. טבע הוא לא מתחדש כל הזמן. מה שיש, יש וזה ממשיך. אצלנו זה המחדש בטובו בכל יום תמיד, הכל חדש. החיים הם מחיים כל רגע את עצמם. אנחנו צריכים לדאוג כל רגע ורגע לעשות איזשהו משהו, זה הנשמה שלנו. הנפש זה נר פתילה שמן, היא דולקת. וכל רגע ורגע היא צריכה לחיות את עצמה מחדש. ועכשיו בואו נפתח את זה ונדבר על זה ככה בארוכה יותר. התורה פותחת, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. זאת אומרת, כל הסימנים, כן, כל הסממנים של העולם הלא מושלם שיש לפני הבריאה הזה, תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. ואז אלוקים מתחיל לתקן את העניינים. ואומר אלוקים יהי אור.
ויהי אור. וירא אלוקים את האור כי טוב. זאת אומרת, עד עכשיו היה לנו תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ומה משנה את המצב? בריאת האור. האור זה הדבר שפותח את הדבר מחדש. עכשיו הכל מתחיל להסתדר. צריך לשים לב, שהרי ביום הרביעי, אמר אלוקים יהי מאורות ברכי השמיים, להאיר על הארץ, יש שם את השמש, ירח, כוכבים. האור כבר נברא ביום הראשון, אז מה זה מאורות ברכי השמיים? אז רשי, על ההתחלה, וירא אלוקים את האור כי טוב, אומר רשי, האור שנברא ביום הראשון זה האור הגנוז, זה אור שנגנז. לנו אין את האור הזה היום. האור הזה נגנז. וזה כביכול, הגניזה שלו היא בתוך המאורות. כביכול יש איזשהו אור גדול כזה, שזה אור שמסדר את כל הבריאה. הבריאה איתו הוא בבוא וחושר על פני תהום. האור הוא מה שמסדר את הבריאה. אבל האור הזה אין לנו אותו. לנו יש אור אחר, אור שכביכול לוקחים מנורה ושמים עליה המון המון כיסויים, ואז בוקע דרך הכיסויים ככה אור חלש. האור שלנו גנוז נמצא בתוך המאורות. אנחנו רואים אור אחר. זה האור שאנחנו רואים אותו היום. זאת אומרת, כשיש בריאה, בריאה לא מתוקנת, מה מתקן אותה? אור. אבל את האור הזה אין לנו היום. זאת אומרת שמה שאנחנו רואים היום זה לא את הבריאה המתוקנת. אנחנו רואים איזושהי בריאה אחרת. אנחנו משתמשים באור אחר, והאור הזה, כן, האור, מה שיש לנו בחדרים, בשמש, ירח או מנורות, לא משנה, כל מקור של אור שאנחנו מכירים, זה לא האור שבורא עולם ברא להאיר על הארץ. האור הזה של מה שנקרא שהוא יהיה לעתיד לבוא, שהקדוש ברוך הוא גנזו לאור הזה לצדיקים לעתיד לבוא. זה אור אחר. אנחנו משתמשים באור אחר. הבריאה שאנחנו רואים אשר אל כן היא גם כן, היא בריאה אחרת. איפה אפשר לראות את זה? אנחנו נגיד את היסוד הזה ואנחנו ניפגש אותו בהמשך השיעור עוד כמה פעמים. אנחנו רואים שכשאנחנו רוצים היום להשתמש באור, אני רוצה אור, איך מייצרים אור? אור תמיד זה בעירה של משהו, צריך להבעיר משהו, לשרוף משהו. לשרוף משהו, מה התהליך? לוקחים חומר ושורפים אותו. שורפים אותו. השריפה שלו היא מייצרת אור. מה זה שריפה? שריפה זה כילוי של דבר. כביכול, העולם כמו שהעולם שלנו נראה, הוא לא מאיר. אנחנו רואים אור, מה? רואים הכל, הכל ברור, הכל נהיר, רואים הכל. באה התורה ואומרת לנו, לא, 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 מה שאתה רואה זה לא, לא הדבר האמיתי. יש אור שגנוז, יש איזשהו אור שבתוך, הוא מוכבה בתוך הבריאה. יש אור שמוכבה בתוך הבריאה, לא רואים אותו. והאור הזה מאיר את כל הבריאה בצורה אחרת לגמרי, לא כמו שאנחנו רואים אותה. וכדי לראות את האור הזה, צריך כביכול לחלות את הבריאה שאנחנו רואים, ואז מתגלה האור האמיתי. לייצר אור צריך לשרוף משהו, לשרוף, כל דבר, כן? כל חומר שתשרוף אותו, הוא מייצר אש שמייצר אור. רק כילוי של הבריאה כמו שהיא נראית, יכול לייצר את האור האמיתי. כי האור האמיתי זה לא מה שאנחנו רואים. מה שאנחנו רואים זה לא אמיתי. רק בעולם אחר אפשר לראות את האור הזה. נדבר על זה ככה יותר בארוכה. העולם הוא לשון נעלם, כן? בתורה כתוב, בספר שמות, כאשר מה כתוב, זה שמי לעולם וזה זכרי לדור ודור. ומכאן עומדים חז"ל, זה שמי לעולם, השם הזה, שם הוויה, השם, י' כבוב כי, שם הוויה, אסור להגיד אותו בפה. כשאנחנו קוראים את זה בתורה, אנחנו אומרים שם אדנות. למה? כי כתוב, זה שמי לעולם, השמי הזה לעולם, להעלים אותו. לא כשם שאני נכתב, אני נקרא. בתורה כתוב, י' כבוב כי, איך אנחנו אומרים? שם אדנות. כותבים ככה, אומרים אחרת. מאיזה מילה לומדים את זה? זה שמי לעולם, לעולם זה להעלים. נעזוב את הדרשה הזאת, אבל מה אני רואה מכאן? שהמילה עולם זה העלם. עולם זה העלם? אנחנו מסכים על העולם, הכל גלוי. רואים ארץ, ערים, גבעות, ימים, נערות, שמיים, כוכבים. רואים הכל, הכל גלוי. בלשון התורה, עולם, מה שאנחנו רואים זה העלם. יש, הוא מעלים משהו. את מה הוא מעלים? כי אנחנו לא רואים את העולם האמיתי שבורא עולם ברא. יש אור אחר, יש אור שהוא גנוז. האור הגנוז מראה את העולם באמת כמו שבורא עולם רצה שהעולם יהיה. האור שאנחנו רואים את העולם שאנחנו נגלה לנו לעיניים, זה עולם מקולקל, זה לא העולם האמיתי. זה עולם שהוא נראה מגלה, אבל הוא בעצם הוא מסתיר, הוא מסתיר את העולם האמיתי. אנחנו חיים בעולם שנדמה לנו שזה הדבר, אבל זה לא הדבר.
יבוא יום אחד, ידליק, שהוא ידליק, בורא עולם ידליק את האור, את האור האמיתי, ואז הכל יתגלה לנו בצורה אחרת. ולכן, כן, חז"ל מגלים לנו שהמילה אור, אור, הגימטריה שלה, זה 207. 207 בגימטריה זה רז. רז זה סוד. אור, אור הוא מגלה. סוד זה הרי דבר שלא גלוי, אף אחד לא יודע, אומרים מישהו בסוד, אף אחד לא ידע. סוד זה שאף אחד לא יודע. אור זה דבר שמגלה. וחז"ל אומרים שאור זה סוד. אור זה סוד, אור זה גילוי, אור זה, לא, אור זה לגלות את הסוד. לא סוד, לא. האור שאנחנו רואים היום בעיניים, הוא מבלבל אותנו, הוא כאילו מגלה, אבל את מה שהוא מגלה זה את מה שמסתיר את האור האמיתי, את העולם האמיתי שיש. בתוך האור, אור זה סוד. לנו אור זה גילוי. הוא חזר, לא, לא, אתם, אנחנו מתבלבלים. זה מטעה אותנו. הזכרנו את זה כמה פעמים, אבל בנוסח האשכנזי, בברכת יוצר המאורות, אז אנחנו אומרים, מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. כאמור, לא עושה אורים גדולים, כי לעולם חזקו. בנוסח האשכנזי מוסיפים, אור חדש על ציון תאיר, ונזכה כולנו מהרה לאורו, ברוך אתה השם יוצר המאורות. ככה זה הנוסח של רש"י, תוספות, כל הקדמונים. הטור, ועוד ראשונים, שואלים על זה שאלה. ברכת יוצר המאורות היא מדברת, כן, על המאורות, על השמש, על הירח, על הכל, על המאורות. ואחרי שאנחנו מברכים על המאורות, משבחים את הבורא עולם על המאורות שהוא יצר לנו, אנחנו אומרים, אור חדש על ציון תאיר. מה זה אור חדש על ציון תאיר? זה מדבר על האור הגנוז. אור חדש, לנו יש את האור הזה. אנחנו לא רוצים, רוצים אור אחר. אור חדש על ציון תאיר. ונזכה כולנו מרע לאורו. רוצים את האור הגנוז שאלוקים גנז אותו. ברוך אתה השם יוצר המאורות. שואל הטור ועוד ראשונים. זה לא מעין החתימה. החתימה מדברת על יוצר המאורות, על האור, האורות שיש לנו בעולם הזה. אז זה לא מתאים לאור חדש על ציון תאיר. אור חדש על ציון תאיר זה האור הגנוז, לא היה המאורות שלנו. אז אומרים, זה לא מתאים, ולכן נוסח הספרדים משמיט את המשפט הזה. לא אומרים אור חדש על ציון תאיר. זה לא קשור לברכה. הברכה מדברת על המאורות הנגלים, לא על האור חדש על ציון תאיר. אבל בנוסח האשכנזי, כאילו הנוסח של רש"י, התוספות, הקדמונים האשכנזים, למה זה כן מובא? כי זה מאותו עניין. בורא עולם ברא אור, יש פרשה של אור, אור הוא מאיר. ואנחנו מודים לבורא עולם על המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. השמש מתחדשת כל יום מחדש. היא לא בריאה מאז ועד היום. כל רגע ורגע היא מתחדשת, הירח מתחדש, הכל מתחדש. אנחנו באותו עניין אומרים לבורא עולם, במחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, תחדש כבר את האור הגנוז כבר, אנחנו לא רוצים את האור החלש. תחדש כבר את האור הגנוז, כי הכל זה פרשה של אור. אנחנו רוצים את האור, כן, היום האור שאנחנו רואים זה האור הגנוז עם המון המון כיסויים שרק קצת ככה בוקע. אור חלש מאוד, זה לא האור אז אנחנו מבקשים אור חדש על ציון תאיר. אתה מחדש הרי, כל יום תמיד מעשה בראשית. אז תחדש גם את האור הגנוז שאנחנו רוצים אותו. לכן הנוסח האשכנזי מוסיף כן את המשפט הזה. זה נראה שלא מן העניין, זה על המאורות וזה על האור הגנוז. אבל זאת אותו פרשה. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. אז אנחנו רוצים שגם כן אור חדש על ציון תאיר. תחדש גם את האור הגנוז שנגנז. גם אותו אנחנו רוצים. האור הגנוז הזה, האור הגנוז הזה שהוא איננו, אבל אמרנו, יש כאלה פקיעות של אור, מה שאנחנו משתמשים באור שלנו. שהאור הזה הוא לא מגלה, אלא הוא מבלבל. והרמח"ל במסילת ישרים, אז הוא כותב על זה. הוא אומר, כי הנה חושך הלילה, שני מיני טעויות אפשר לו שיגרום לעין האדם. בלילה יש חושך, אין אור. אבל יש טיפה אור, אם זה עלתה מוכללת, לא רואים כלום. אבל בלילה אנחנו כן רואים קצת, כי יש מהלבנה, יש אור כזה מטושטש, חלש כזה. אומר הרמח"ל, האור הזה מייצר לנו שתי טעויות לעין של האדם. או יחסה את העין עד שלא יראה מה שלפניו כלל. יכול להיות שזה חושך, שלא רואה, הוא לא רואה. תרים את זה, תראה, אני לא רואה. זה טעות אחת. כי יש משהו, רק הוא לא רואה אותו. או שיתאה אותו עד שיראה עמוד כלאו אדם. האור, החושך, מייצר לנו לפעמים אשליה.
אנחנו רואים ולא רואים טוב. אתה רואה את העמוד, נראה לך אדם, אדם נראה לך עמוד. עמוד כאילו אדם, ואדם כאילו עמוד. כן חומריות וגשמיות העולם הזה, אומר הרמח"ל. הנה הוא חושך הלילה לעין השכל, וגורם לו שתי טעויות. העולם כמו שאנחנו רואים אותו, העולם הפיזי החומרי, הוא מייצר לנו, לשכל שלנו, שתי טעויות. האחת, אינו מניח לו שיראה המכשלות שבדרכי העולם, ונמצאים הפתעים הולכים לבטח ונופלים ועובדים, מבלי שהגיע פחד תחילה. אנשים נופלים לעולם הזה, העולם הזה מטעה אותם. זה מושך, זה זה, הם לא רואים את התקלות שיש בעולם הזה, אז הם נופלים, זה חושך אחד. והוא מה שאמר הכתוב, דרך רשעים, רשעים כאפלה, לא ידעו במה יקשלו. ואומר, ערום רעה רעה ונסתר, ופתעים עברו ונענשו. אדם שיש לו סכר, הוא רואה את הרעה, אז הוא מסתתר ממנה. אבל הפתעים נופלים ברעה הזאת. אנשים הולכים בעולם, לא רואים את הסכנות, לא רואים. העולם החומרי מושך. אבל השכל חשוך, לא רואים שיש פה סכנות. ואומר, וכסיל מתעבר ובוטח. כי ליבם בריא להם כאולם, ונופלים טרם ידעו מה המכשול כלל. אז טעות ראשונה זה שפשוט לא רואים בעולם החומרי, לא רואים את הסכנות. לא רואים, יש סכנות גדולות מאוד לנפש האדם. והטעות השנייה, והיא קשה מן הראשונה, שמתאה ראייתם עד שרואים הרע כאילו הוא ממש טוב. העולם הזה מספק כל מיני דברים שאומרים לך, בוא נעשה טוב, בוא תיקח, זה שווה, בוא, בוא, כדאי לך. בוא תעשה חיים. העולם הזה לא רק שהוא מסתיר את הסכנות, אלא הוא הופך את הטוב לרע ואת הרע לטוב. כאילו ממש טוב, והטוב כאילו הוא רע. ומתוך כך מתחזקים ומחזיקים מעשיהם הרעים. כי אין די שחסרה מהם ראיית האמת לראות הרע אשר נגד פניהם, אלא שנראה להם למצוא ראיות גדולות וניסיונות מוכיחים לסברותיהם הרעות ולדעותיהם הכוזבות. אנשים יכולים לשכנע אותך, בוא תראה, זה טוב. הוא מוכיח לך, מתוך העולם הזה. וזאת היא הרעה הגדועה מלפפתם ומביאתם אל באר שחת. העולם כמו שהעולם נראה לנו, עולם שהוא בלי אורגנוז, עולם שיש אור כזה, אור כזה יודע להעיר חומר, חומריות וגשמיות. העולם לא נראה כמו שהוא באמת צריך להיראות. אנחנו לא רואים, חסר לנו המון דברים בראיית העיניים שלנו. ושתי טעויות יש, אומר הרמח"ל. דבר ראשון, יש הרבה דברים רעים, אנחנו לא יודעים שזה רע. דבר שני, אומר הרמח"ל, לא רק שאנחנו לא רואים את הסכנות, אלא הרבה דברים רעים נראים לנו כטובים, וטובים נראים לנו כרעים. וזה מאוד משכנע. העולם יש לו מה להציע. כל מי שחי בעולם הזה מרגיש שלעולם יש מה לשכנע. מכאן אנחנו מבינים את מה שחז"ל אומרים. רבי שמעון בן לקיש, כמו שהגמרא קורא לו ריש לקיש, אמר, אין גיהנום לעולם הבא. לעולם הבא, כשהתגלה האור הגנוז, אין גיהנום. אלא, הקדוש ברוך הוא מוציא חמה מן הרתיקה. לחמה, כביכול, האור גנוז בתוך איזשהו נרתיק. הוא מוציא את החמה מן הרתיקה, ואז היא מהירה. צדיקים מתרפאים בה, ורשעים נידונים בה. שנאמר, וזרחה לכם, יראה שמי שמש צדקה ומרפא בכנפיה. ולא עוד אלא שמתעדנים בה, האור החזק הזה, זה לא רק שהוא ירפא את הצדיקים, אלא עוד יהיה להם עידון בזה. שנאמר, ויצאתם ופשתם כעגלי מרבק. והרשעים נידונים בה, הרשעים, האש הזאת תשרוף אותם. שנאמר, כי הנה היום בא בוער כתנור, והיו כל זדים וכל עושה רשעה קש, וליעד אותם היום הבא, אמר השם מצווקות, אשר לא יעזוב להם שורש וענף. האש תלעט אותם, תשרוף אותם. מי שחי בעולם הזה, והוא לא הולך שבי אחרי איך שהעולם נראה, אלא כל הזמן הוא מחפש את הסוד, את הרז שבתוך האור, את האור הגנוז. הוא מחפש אותו והוא שואף אליו. זה חיים של תורה ומצוות. לחיות בעולם הזה, אבל כל הזמן לחפש, כן, את מה שמסתתר בתוך העולם הזה, מה שלא רואים, מה שהוא נגלה לעין. כשהאור הזה יתגלה, אז הוא ירפא אותו. זה יהיה כמו מים קרים לנפש עייפה. הצדיקים זה ירפא אותם. אבל הרשעים, כל אלה שכל המגמה שלהם זה לראות את העולם כמו שהעולם נראה. ברגע שיתגלה האור האמיתי והעולם ייראה אחרת, האור הזה פשוט ישמיד אותם, מכיוון שהם לא מוכנים למצב החדש. הם לא מותאמים למצב החדש. אז לעולם הבא לא יצטרכו גיהנום, לא יצטרכו. האור הגנוז מאיר. כל מי שחיכה לו, פעל לפי מה שהוא אמור להיות, האור הזה יתחבר אחד לאחד, יחיה אותו, יעדן אותו. אבל מי שלא,
כל מי שהיה בתוך העולם הזה, אבל חי אותו במצב הבסיסי שלו. במצב הבסיסי שלו, המצב כמו שהוא נראה לנו, בעין, באור ה... זה אור שנראה שהוא מגלה, אבל הוא מסתיר. האדם הזה הוא מכוון, הוא בנוי לזה. ברגע שהתגלה עולם אחר, אין לו מקום בעולם הזה. וליאת אותם, האש הזה, הנה היא באה יום בוער כתנור. לא יהיה להם קיום בעולם הזה, לא יהיה להם. תזכרו, היסוד שאמרנו מקודם, בעולם הזה כדי לייצר אור, צריך לחלות חומר. אי אפשר לייצר אור בלי לחלות משהו. צריכים לשרוף. שריפה זה כילוי של חומר. גם היום שיש לנו מנורת חשמל, אבל אתם יודעים, כדי שיהיה לנו חשמל, יש באיזשהו מקום שורפים משהו. וגם אם משתמשים באנרגיה סולארית, גם בשמש נשרף משהו. יש חומר בהירה כל הזמן. משהו חייב תמיד להתבער, משהו להיעלם. העולם כמו שהוא נראה, כדי לייצר אור, הוא צריך לבטל את עצמו. כי האור האמיתי זה לא העולם הזה. רק אם העולם הזה מתבטל, יכול להתגלה האור שגנוז בו. אור זה רז, אור זה סוד. זה ככה דברים ככה גבוהים, אבל לאט לאט, נספוג אותם לאט לאט, אתם תראו כשזה מתיישב. הרמב״ם כותב לנו בספר המצוות, על המצווה לבנות את בית הבחירה. לבנות בית המקדש. אז כותב הרמב״ם ככה. היא שציוונו לבנות בית עבודה, בו יהיה ההקרבה והבערת האש תמיד, ואליו תהיה ההליכה והעלייה לרגל והקיבוץ בכל שנה. והוא אמרו, התברך ועשו לי מקדש. המצווה ועשו לי מקדש, אומר הרמב״ם, זה שם מקריבים, יש תמיד, קיבוץ. אז איך שאני קראתי את הרמב״ם, ככה לא קוראים רמב״ם. רמב״ם מדויק מאוד, כל מילה וזה מילה. כותב לנו הרמב״ם, בית מקדש הוא בנוי על שלושה דברים. יש שם כמה דברים שקורים שם. היא שציוונו לבנות בית עבודה, בו, מה? יהיה, מה יהיה שם? א', ההקרבה, מקריבים קורבנות. בית, והבערת האש תמיד, יש עניין של אש תמיד. חוץ מהקרבת קורבנות, יש אש תמיד. דבר שלישי, ואליו תהיה ההליכה והעלייה לרגל והקיבוץ בכל שנה. בית המקדש בעצם מושתת על שלוש תועליות. דבר ראשון, קורבנות. דבר שני, אש תמיד. דבר שלישי, קיבוץ ועלייה לרגל. עכשיו אנחנו מכירים את זה. קורבני. את קורבני, לחמי לי, שי, ריח ניחוחי. הקורבנות נקראים לחם. לחם. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אמור להם לישראל. לא שאני צריך לקורבנות. קורבני, לחמי לי, שי. כאילו ברור, לא אומר, תביאו לי לחם. קורבן זה לחם שלי. אז אמר הקדוש ברוך הוא למשה, תגיד להם לישראל, לא שאני צריך לאכול, אני לא צריך לחם. אני לא צריך את הקורבנות שלכם. לא שאני צריך לקורבנות. כל העולם כולו שלי הוא. הבהמה שאתם מקריבים, אני בראתי אותה. וכן הוא אומר, אם הרב לא אומר לך, אין לפני אכילה ושתייה. אז מה זה קורבנות שהן כמו לחם? אז אנחנו יודעים, כביכול הקדוש ברוך הוא, אנחנו רואים את זה בתפילה בבוקר. אתה הוא השם לבדיך, אתה עשית את השמיים, שמע השמיים וכל צבאם הארץ וכל אשר עליה ימים וכל אשר בהם. ואתה מחיה את כולם. ברור עולם מחיה. עכשיו זה כמו משל של אדם, אדם שחי, חי. מה מחיה אותו? איך יכול לחיות? שמור על הגוף, הגוף צריך לאכול. זאת אומרת, עבודת הקורבנות, זה לא שברור עולם צריך את הקורבן. אבל אם אנחנו רוצים שברור עולם יחיה את העולם, כביכול המערכת צריכה מזון. העבודה הספציפית הזאת של קורבנות, זה כמו לתת למערכת מזון. את קורבני לחמי לישי, ריח ניחוחי. אם אנחנו כביכול מאכילים את המערכת, עושים את הנותנים למערכת את האוכל שלה, אז יורד החיות, ואתה מחיה את כולם. זה עבודת הקורבנות. סוד של הקורבנות. אמר רבי אלעזר, מזבח, המילה מזבח, מזיח ומזין, מחבב, מחפר, מזיח גזרות ומחפר אבנות. עבודת הקורבנות היא מחיה את כולם, כדי שהעולם לא יקרת. כשאנחנו חיים בעולם בלי בית מקדש, אין שפע בעולם. זה נראה שיש, אין. כל קשה. כל הירידה של השפע תקועה, יורד ממש טיפות. למה? אין בית מקדש. חז"ל אומרים, אם הגויים היו יודעים מה בית המקדש בשבילהם, טוב להם, לא ליהודים, היו מעמידים שמירה על בית המקדש שלא יחרב. כל העולם עולם אחר כשיש קורבנות.
אבל זה לא שבורא עולם צריך את זה, אנחנו צריכים את זה. טוב. אז דבר ראשון זה קורבנות. דבר שני, הבערת האש. זה פסוקים. אש תמיד, תוקד על המזבח, לא תכבה. מי שחושב שמדליקים אש על המזבח בשביל לשרוף את הקורבנות, זה טעות. כי גם כשאין קורבנות, יש מצווה שכל הזמן יהיה אש על המזבח. אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. זה לא רק במזבח, אלא זה גם במנורה. במנורה, קחו אליך שמן זית זך, כתית למאור, לעלות נר תמיד. נר מערבי שלא היה קווה. המנורה כל הזמן הייתה דולקת. כל הזמן דולקת. יש בשתי מקומות בית המקדש אש כל הזמן. במנורה ובמזבח. אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. זה עניין בפני עצמו. העניין השלישי זה הקיבוץ, העלייה לרגל. כולם עולים לבית המקדש. כן, אברהם אבינו, אחרי שהוא הקריב את הכבש במקום את העיל, במקום יצחק, אז הוא קרא להר הזה, ויקרא אברהם, שם המקום ההוא, השם יראה. אשר יאמר היום בהר השם יראה. שלוש פעמים בשנה יראה כל זכוכה את בני השם אלוקיך. חג המצות, חג השבועות, חג הסוכות. כולם צריכים לבוא להיראות. אלה הם שלושה עניינים שיש בבית המקדש. עוד לא הסברנו אותם, הסברנו רק מה זה הקורבנות קצת. אבל זה שלושה עניינים. לעתיד לבוא, כשיבנה בית המקדש, אז אומר לנו הנביא, שלא רק היהודים יעלו אל בית המקדש, גם הגויים. והיה באחרית הימים, כך אומר הנביא ישעיהו, והיה באחרית הימים, נכון יהיה הר בית השם בראש הערים, ונישא מגבעות, ונהרו אליו כל גויים, גם הגויים ינהרו לבית המקדש. לא רק עם ישראל עלייה לרגל ומתקבץ, כל הגויים, כולם עולים, כולם ינהרו לבית המקדש. הדבר הזה של הנהירה לבית המקדש קשור לאש תמיד תוקד על המזבח. איך זה קשור? הרמב"ן, חומש בראשית, על המילה יאור, היאורים, יאור, היאור במצרים, זה נהר. אז אומר הרמב"ן, אני מסכים כמו אונקלוס, שיאור ונהר, הכל זה לשון של אור. אור, יאור זה אור. נהר, כן, נהורה, נהורה בארמית זה אור. אפילו אם תרצו גם כן מעיין. מעיין זה נביאה של מים, מעיין זה לשם העין. העין היא כלי שרואה באור. אומר הרמב"ן, הכל זה נושא אחד. איך זה קשור? עניין בפני עצמו. ינהרו הגויים, ינהרו, כביכול כולם באים אל האור. כולם באים אל האור, בית המקדש, המקום גבוה, וכולם נוהרים לשם. עכשיו בואו קצת נסביר. אם בחורבן, כן, אנחנו מוצאים את זה, בחורבן של בית המקדש פעמיים קורה משהו לעם ישראל. המקדש נחרב, ועם ישראל מה קורה לו? גולה. הגלות זה פיזור. אז בניין בית המקדש זה קיבוץ. כשאנחנו בתפילת 18 מגיעים אל הברכה הראשונה שמתחילה לדבר על בית המקדש, אז הברכה הראשונה היא תקע בשופר גדול לחירותנו, וסנס לקבץ גלויותינו. קודם כל, קיבוץ הגלויות. זה יהיה השלב הראשון בגאולה. בלי בית מקדש, יש פיזור. עם בית מקדש, יש איסוף. אנחנו נתחיל לקשור את הקשרים קצת. זה ברור לכולנו שכשיש נר ויש פתילה, ובתוך זה יש שמן. אני מדליק את האש בפתילה. מה עושה האש? היא אוספת את השמן. נכון? ואת כל השמן שבתוך הכלי, היא מקבצת את כולו, ומחלה אותו, ומחלה אותו, ומחלה אותו, ומדליקה את עצמה. אם בית המקדש יש אש תמיד, זה אומר שהכל היא מקבצת, הכל מתקבץ אליה. ונפרט את זה. כשאנחנו מדברים על על בית המקדש, בואו נדמיין לעצמנו, כן? את כל העולם כולו כמו איזה כלי גדול. ובכלי הזה יש נר, זה נר בעצם, בתוכו יש שמן ויש פתילה. הפתילה נמצאת תמיד למעלה. כל העולם כולו, אנחנו אומרים, יש לנו 10 קדושות, ארץ ישראל מעל כל הארצות, ירושלים מעל כל, כל ארץ ישראל, הר הבית מעל, קודש הקודשים מעל, מעל, מעל. בואו נדמיין שכל העולם זה כמו נר אחד גדול.
העולם כמו שהעולם נראה היום וכי היה נראה בזמן בית המקדש, זה לא העולם המתוקן. זה היה בעצם העולם שמה היה, העולם שהאור, האור הזה היה גולי, האור שלנו. זה לא האור חדש של ציון בעיר. כשרוצים בעצם להגיע לבית המקדש, מה כל בית המקדש אומר, 10 ניסים נעשו כל יום? כל מי שהגיע לבית המקדש ראה בעצם שהעולם זה לא עולם. הוא ראה את העולם כאלם. עומדים צפופים, משתחווים רווחים. בעולם כמו שאנחנו מכירים אותו, אם עומדים צפופים, אז אי אפשר להשתחוות, כי אין מקום, אתה עומד צפוף. פתאום מגיעים לבית המקדש, עומדים צפופים, וכשבאים להשתחוות, פתאום נהיה רווחים. זה נגד כללי הפיזיקה הידועים. משהו פה לא מסתדר. בית המקדש זה בעצם זה, כביכול שם מאיר האור הגנוז. מקום ארון אינו מן המידה. מודדים את הקודש הקודשים מצד לצד, מגיעים למידה מסוימת. עכשיו, איפה שנמצא הארון, אז אם אני אמדוד מהארון ימינה ומהארון שמאלה, אז יש פחות שטח. אבל אפלה ואפלה, מודדים מהארון ימינה ומהארון שמאלה, אני מחבר את זה ועוד זה, זה יוצא לי רוחב כל החדר, כאילו אין ארון. הארון לא תופס מקום. זה לא יכול להיות, אני רואה אותו, הוא תופס מקום. הוא לא נמצא פה, הוא פה והוא לא פה. בית המקדש זה מקום, כן, הכהן לוקח את ה... יש לו את ה... את הדשן, כשהוא היה שופך את זה על הרצפה ליד הכבש, וזה היה נעלם במקומו. נעלם במקומו, אופ, קוסמות, שופך על הרצפה וזה נעלם. רצפה שיש. נעלם, אין יותר. בית המקדש כל כולו היה בעצם גילוי של דבר של עולם לא כמו שהעולם שאנחנו רואים אותו. בית המקדש מגלה את הסוד. אתה יוצא בית המקדש, אתה רואה את החיים, החיים הרגילים, שום לך, שמה, זה החיים, תחיה את החיים. זה מה שיש, מה שאתה רואה, S-E, זה מה שמגלה, זה מה שיש. אתה מגיע לבית המקדש ואתה רואה שכל מה שאתה רואה בחוץ זה לא נכון. יש כאן משהו אחר. בתוך העולם הזה יש העלם אחד גדול, העולם מעלים איזשהו מערכת חוקים שהיא אחרת לגמרי, עולם אחר לגמרי. בית המקדש, העשרה ניסים שנעשו כל יום, העשר תמיד זה מספר שלם. כמובן זה מקום שלמות של דבר שהוא בית המקדש. בית המקדש זה לוקח כביכול את הקורבנות ושורף אותם. אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. האש הזאת היא שורפת את כל מה ששמים אצלה ומייצרת אור. בית המקדש זה כביכול כמו כל העולם כולו, זה נר. והאש נמצאת, האש תמיד תוקד על המזבח, האש שמייצרת את האור הגנוז הזה, זה בית המקדש. ואליו אמורים כולם, כן? עבודת הקורבנות, אש תמיד תוקד על המזבח, קיבוץ עם ישראל, העלייה לרגל. מגיעים לשם, כי שם זה היעד, לשם אנחנו חותרים. העולם הזה אמור יום אחד לבוא, בורא עולם להדליק את האור. היום יש לנו אור חסר, זה עולם כמו שאנחנו רואים אותו. זה עולם שמעלים, יש פה איזשהו סוד. בית המקדש ככה מגלה את הסוד הזה. זה בעצם העבודה של בית המקדש. הוא מקבץ, ולכן כש... לא רק עם ישראל התקבץ סביב זה. האש היא סופגת את כל מה שסביבה והופכת אותו לאש. ככה האש פועלת בנר. נר השם נשמת אדם. גם האדם הוא בעצם אמור כל הזמן להפך להיות לנר שמאיר, מייצר אור. אבל אדם יכול להיות נר שמאיר חושך, מייצר חושך. אדם שחי את העולם הזה כמו שהוא נראה, אז הוא לא נר. הוא חי בעולם של חושר, בעולם של העלם. אבל האור מאיר. לא, לא, יש פה איזה סוד. אתה לא קולט, לא תופס את הסוד. אתה לא תופס את הנקודה. נר השם נשמת אדם. לאסוף את כל הקיבוץ, כן, כל עם ישראל שמתקבץ. אברהם אבינו, היסוד הראשון, כן, חז"ל אומרים. אברהם אבינו נבחר להיות זה שמוליד את עם ישראל. חז"ל מספרים סיפור. אמר רבי יצחק, בסיפור שאנחנו חוזרים עליו כמעט כל שיעור, משל אחד שהיה עובר ממקום למקום וראה בירה אחת דולקת. דולקת. בירה, אמרנו, זה ארמון, בית גדול יפה. והוא דולק, יש שם אור. אמר, תאמר שהבירה הזו ולא מנהים? הציץ עליו בעל הבירה. אמר לו, אני הוא בעל הבירה. כך, לפי שהיה אברהם אבינו אומר, תאמר שהעולם הזה בלא מנהיג, הציץ עליו הקדוש ברוך הוא ואמר לו, אני הוא בעל העולם. במשל, אתם יודעים שמשל תמיד הוא מאוד מדויק לנמשל.
במשל זה, אדם שהולך למקום למקום וראה בית, בית גדול, ארמון גדול, והוא דולק. מה זה דולק? יש שם אור. ואם הוא ראה שם שולחן ארוך, שולחן עם מאכלים, זה לא מראה שיש מנהיג לבירה. בחז"ל הדוגמה היא בירה דולקת. היא דולקת, יש שם אור, היא מהירה. כל העולם, כשאברהם אומר, כן, אני מסתכל על כל העולם, ואני רואה שכל העולם כולו, כל החלקים שלו נמשכים להאיר אור אחד. זה מראה שיש מנהיג לבירה. כשאנחנו חיים בתוך העולם שלנו, כמו שהעולם נראה לנו, אין שום קשר בין פרט לפרט. יש יבשה ויש ים, מה הקשר ביניהם? מי שאוהב ים, חי בים, מי שאוהב יבשה, ביבשה. העולם זה פרטים, זה עולם של פיזור, זה עולם שאתה מדבר בדבר, מדבר בדבר, אין קשר, אדם שלא חי בעולם של תורה, אין קשר בין הרגע של הקודם לרגע הבא, לרגע שאחרי הבא. אין איזשהו רצף בחיים, הוא חי את הרגע. הרגעים קטועים, החיים שלו קטועים. יש תקופה שעושה ככה, יש תקופה שעושה ככה, למה היום ככה? דיברת, בא לי ככה, מחר ככה, בא לי ככה, מחר. אין שום קשר, אין שום איזה משהו שמחבר את כל הפרטים בעולם לאחד. אבל כשיש בירה דולקת, אברהם אבינו הוא אומר, אני לא רואה גלגלים, מערכת בלמים, הגה, כיסאות ודלת. אני רואה רכב עם נהג. בירה דולקת. הבירה הזאת היא מהירה, יש כאן איזשהו שלמות, כאן ארמון מסודר עם חדרים, חדרי שירות, אוכל, מזווה, מטבח, יש חדרי שירותים, יש פה הכל מושלם, והיא דולקת, היא מהירה. האור הזה מגלה לי שיש מנהיג, אמר תאמר שאין מנהיג, מנהיג זה מי שמנהל את כל הדבר הזה. אברהם מסתובב בעולם והוא אומר, העולם הזה זה עולם של פירוד, עולם של אין קשר בין דבר לדבר, ככה זה נראה לנו. חי בטוב, חי את הרגע. שלו אנשים. דע, מאין באת, לאן אתה הולך? אני לפעמים פעם הייתי עובד עם סטודנטים. הייתי אומר להם, חבר'ה, אתם בני 10, 15, 16, 17. מישהו יכול להגיד לי איפה הוא בעוד 20 שנה? אמרתי, טוב, סליחה, עוד 15. אמרתי, טוב, עוד 10, עוד 5. אמרו לי, הרב, אנחנו לא יודעים איפה אנחנו באים בערב. מאין באת? לאן אתה הולך? יש איזשהו סדר במערכת? אנחנו חיים את הרגע. עולם שהוא מפוזר. תבינו, בית מקדש זה קיבוץ, זה איחוד, מאחד את כולם למשהו הרמוני אחד שלם. חורבן, החורבן זה לשבור, לנתץ. אז אנחנו גם עם ישראל מתפזר בכל העולם. אלה כאלה ואלה כאלה, ונראה כאילו אין קשר בין אחד לשני. לא עולם האמיתי. בעולם האמיתי, כל הפרטים שבעולם, מהראשון ועד האחרון, ודאי וודאי עם ישראל, זה מערכת הרמונית אחת שעובדת בשיתוף כולה ביחד, כי יש מנהיג. תאמר שהבירה בלא מנהיג, הרי הבירה דולקת. יש פה אור, מישהו שמאיר ומראה לך שמישהו פה ארגן, בנה, סידר, יש כאן אדריכל, יש כאן מתכנן, יש פה הכל משהו מושלם אחד גדול. זה לא יכול להיות מפוזר ומפורד. זה העבודה, זה אברהם אבינו מגלה, זה הסוד שהוא מגלה. הוא אומר, העולם הזה כביכול מגלה משהו, אבל בעצם את הדבר האמיתי הוא מסתיר. הוא מסתיר את היוצר של הדבר הזה, ואת התוכנית של מה הדבר הזה נעשה. אומר אותו אני מחפש. מיד יצא לב בעל הבירה. אמר לו, אני הוא בעל הבירה, יש בורא לעולם. זה אברהם אבינו. זה שאמר הכתוב, ולא אחד עשה ושאר רוח לו, פסוק מלאכים. אמר רבי שמעון בן לקיש, ולא אחד עשה, מי זה האחד הזה שעשה? זה אברהם אבינו, שהיה יחידי בעולם במעשה, והפרישו הקדוש ברוך הוא מעבודה זרה שנאמר, הביטו אל אברהם אביכם ואל שרה תחוללכם, כי אחד קראתי. אנחנו אומרים, שמע ישראל השם אלוקינו, השם אחד. העבודה זרה נקראת אלוהים אחרים. יש פה ריבוי. אנחנו עושים את האחד, והאחדות שהוא יכול לדבר הזה, משהו שמקבץ, משהו שאוסף, נותן תוכנית, נותן תכלית מהראשית ועד האחרית. זה העולם כמו שהעולם באמת התגלה לנו. היום אנחנו לא מבינים כלום. אדם שואל את עצמו 1,000 פעם ביום, למה קרה לי ככה, למה היה לי את זה, למה אין לי את זה, או למה יש לי את זה. אין לו תשובה לשום דבר. כל דבר, זה ככה, זה ככה. כשידלק האור, יראו פתאום עולם אחר. נבין את הכל, אז ימלא סקופ פינו, ולשוננו מנה.
היום יש לנו מלא תלונות על בורא עולם, למה זה לא בסדר, זה לא בסדר. אבל לעתיד לבוא, כשהאור הזה יידלק, ואז פתאום נראה את, את העולם כמו שהעולם, כמו שבורא עולם רצה שהעולם ייראה, עם אותו אור הגנוז, אז ימלא שחוק פינו. אנחנו נבין, עכשיו אני מבין. ומיד ולשוננו רינה. אנחנו רוצים לשבח ולהלל. היום אתה אומר, פסוקי דזמרה, אתה מהלל, מהלל, זה כזה על ריק, אנחנו ישנים בפסוקי דזמרה. זה הילולים. אנחנו ישנים. לא יודע בכלל מה אומרים. מתעוררים בהשתבח, במקרה הטוב. במקרה הפחות טוב, בעושה שלום. אבל זה... אבל לעתיד לבוא, אז ימלא שחוק פינו. אנחנו נבין. כל השאלות, כל פרט, אנחנו נראה איך הוא קשור. מעוף של זבוב מנקודה לנקודה בחדר, שהיום זה רק מאזבן, אנחנו נבין לשמה היא הייתה. אנחנו נבין למה אנשים מתו, למה אנשים נולדו. למה היה מלחמות, למה היה שלום, למה אין שלום, למה... הכל נבין, הכל. הכל נבין איך שזה כל כך חשוב, שבלי זה אוי ואבוי מה היה. בלי זה לא שייך אחרת. תמונה שלמה זה בדיוק כמו שאדם חי בחושך. בחושך, אז הוא מגשש באפלה, הוא רואה משהו, הוא רואה עוד משהו. הוא לא מצליח לבנות תמונה שלמה. אבל כשמישהו מדליק לו את האור בחדר, הוא במבט אחד, הוא קולט חדר שלם. הוא קולט את הסדר. אבל יש אור בעולם. זה לא אור זה, זה חושך. תזכרו ברמח"ל, אומר הרמח"ל, לאור יש שתי טעויות, לחושך, בחושך יש שתי טעויות. קודם כל יש דברים שאתה לא רואה, אתה יכול ליפול, תיזהר. דבר שני, גם מה שאתה רואה, זה לא בדיוק מה שאתה רואה. אתה רואה דברים כאלה, זה נראה אחרת, זה לא בדיוק אותו דבר. עמוד נדמה לו אדם, אדם נדמה לו עמוד. אברהם אבינו, הוא היה זה שקלט, כן? שהבירה דולקת. והוא שאל את השאלה שאף אחד לא שאל לפניו, אז מי הוא בעל הבירה? כל הסיפור הזה הוא בא להגיד משהו. הוא בא להגיד, הוא מחבר, יש פה איזה אור, אבל האור הזה גנוז. אז אברהם מחפש את בעל הבית. הוא חיפש אותו, בעל הבית קרה. אמר לו, אני הוא בעל הבירה. זה אברהם. אברהם נקרא אחד. כן? אחד כבר לנו מאוחד, הוא מאחד את הכל, כל הפרטים. אחות לנו קטנה. חזל אומרים, מי זה אחות לנו קטנה? רבי ברכיה פתח, אחות לנו קטנה. מי זו? זה אברהם אבינו. למה הוא נקרא אחות? שאיחה את כל העולם כולו. מה, בעד העולם ועד אז, מה היה העולם היה? מפוזר ומפורד. כי אין שום קשר בין אדם לאדם, בין פרט לפרט, בין גרגיר כחול לגרגיר כחול. אין שום קשר. אברהם אומר, לא, יש פה אדריכל אחד שתכנן את הכל, עם תכלית אחת שלמה. זה אחד. הוא איחה את כל הבריאה כולה. הוא נתן תכלית לכל המערכת. הוא יאיר את העולם באור חדש. הוא מגלה לנו, יש, הבירה דולקת. לעתיד לבוא אנחנו נראה את זה. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו לא בראו אלא לכבודו. בשביל מה בורא עולם ברא את כל זה? אבל המשנה באבות אומרת, הוא ברא כדי שאנחנו נסתכל בעולם ונגלה שיש מנהיג לבירה. ונהלל אותו, נגלה, ברא לכבודו. שאו מרום עיניכם, וראו מי ברא אלה. אדם שמסתכל, כן, יישב רגע בשקט עם עצמו, כן? היופי של הבריאה אומר, זה לא יכול להיות לבד. זה לא יכול להיות מעצמו. בלי להיות מדען הוא מבין שיש בורא. יש בורא. הבריאה מחייבת בורא. הבריאה צועקת משהו. אבל מישהו מסתכל על, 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 על כל הרגע במקוטה, הוא לא מגיע למחשבות האלה. צריך לצאת מתוך זה. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא לא ברא אלא לכבודו. הבריאה תפקידה לגלות שיש בורא. אם יש בורא, אז מה הוא רוצה מהבריאה? זה התפקיד שלנו עכשיו, לקבל את התורה שלו ולעשות אותה. אבל בשביל זה יש בריאה. הבריאה מגלה בורא. ואתם תראו שבפסוקים, הרבה פסוקים, הכבוד והאור הולכים ביחד. והנה כבוד אלוקי ישראל בא מדרך הקדים, וקולו ככל מים רבים, והארץ האירה מכבודו. כשמאירים את הבריאה באור נכון, אז כבוד השם מתגלה. והארץ האירה מכבודו. טוב יצר כבוד לשמו, מאורות נתן סביבות הזו. אנחנו אומרים לתפילה. כבוד, אור. על כן, באורים כבדו השם. תמיד אור, אורים זה אור. אלה תולדות השמיים והארץ בהי ברעם. חז"ל אומרים,
אברהם, רבי שואה בן כוחה, בי ברעם, זה באותיות באברהם. השמיים והארץ נבראו בשביל אברהם אבינו. תולדות השמיים והארץ, זה ראשי תיבות, תוהו. אלה תולדות השמיים והארץ. תולדות השמיים והארץ, ראשי תיבות, תוהו. והארץ אתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. מי מגלה את התוהו והופך אותו למשהו אמיתי? מי? באי ברעם, זה אברהם. אברהם אבינו, כן, הוא זה שמגלה, כן, הוא האור. ואם אלוקים יהי אור, אברהם זה אור. באי ברעם זה גימטריה נר. תוהו, אלה תולדות השמיים והארץ, זה תוהו. וזה נברא כדי שאברהם יבוא ויגלה את האור. באי ברעם, בשביל אברהם. באי ברעם זה גימטריה נר, זה הנר. נר השם נשמת אדם. זה האדם שהאיר את העולם. אלה תולדות השמיים והארץ, באי ברעם, דרך הרמז. לנו יש את... התחלנו בקודם, שאלנו. יעקב אבינו יוצק שמן על האבן. כשהוא יוצק שמן על האבן, אז הוא אומר, האבן הזאת היא... שמתי מהצבא, והוא יוצא כאל שמן, הוא אומר לנו, השעה אחידה בשם השעה, שכנראה זה בשם האריזה, שזה השמן הזה, זה השמן של בית המקדש, זה השמן של הכהנים, זה השמן של נס חנוכה. מה קרה באבן הזאת? יעקב אבינו הלך לישון, ויקח מאבני המקום, ויעשה מראשותיו. הוא לקח אבנים, הוא היה שומר סדר כמו מרזב סביב הראש שלו, שלא יעלו חיות רעות, סדר כזה כמו הגנה כזאת. התחילו האבנים מריבות זו עם זו, עלי ימיח צדיק את ראשו, עלי ימיח צדיק את ראשו. אתם באוזן עדינה אפשר לשמוע איך שלאבנים יש תכלית למה הן באות לעולם. הן באות בשביל שהצדיק יניח עלי את ראשם. וכל אבן אומרת, עלי יניח. מה עשה הקדוש ברוך הוא עשה נס? והאבנים נהיו לאבן אחת. כשיש הליכה לתכלית, אז מתאחד הכל, כל הפרטים. אז ויקח מאבני המקום ויעשה מראשותיו, וישם במקום ההוא, ויחלו ונסו למוצא מרצה. בבוקר ויקח את האבן אשר שם מראשותיו. אבן, שמת אבנים. ויקח מאבני המקום. בבוקר ויקח את האבן אשר שם מראשותיו, כי זה נהיה אבן אחת. וחז"ל מגלים לנו איזה אבן זו? זו אבן השתייה. אבן השתייה זה האבן שממנה מושתת העולם. זה האבן שיש בבית המקדש. זה אבן השתייה, זה התשתית של בית המקדש. זאת אומרת, כשהעולם מראה הליכה לתכלית, הליכה של הכל מתאחד לעשות למשהו אחד, פה זה ההתחלה של התשתית של מה שבסוף, בסוף, בסוף, בני יעקב יביאו את זה לתכלית הסופית. זה יהיה המשיח. המשיח, למה הוא נקרא משיח? כי הוא נמשך גם הוא בשמן. זה והארץ האיחה מכבודו. מתחילים פה להרגיש אותו שמן, זה אותו השמן שאיתו ימשכו את בית המקדש, את המשכן. זה יהיה אותו השמן שאהרון ובניו התכהנו בו. הם אלה שהם המקום שבו כביכול אש תמיד תוקד על המזבח, לא תרבה, שם מתגלה כביכול האור הגנוז בעולם הזה. זה קורה שם. ושמעון בן לקיש, שהיה מדבר אותו הרבה פעמים. הוא אומר, והארץ הייתה תוהו ועבור וחושך על פני תהום. אז הוא אומר, הפסוק הזה מדבר בגלויות. תוהו זה גלות בבל. בוהו זה גלות פרס ומדי. חושך זה יוון. על פני תהום זה גלות אדום הרשע שאנחנו עד היום נמצאים אצלה בגלות. יוון זה חושך. מה יוון הביאו לעולם? יוון הביאו לעולם את החוכמה, את חוכמת הטבע. חוכמת הטבע היא הרי מאירה. היא הרי מאירה. היא לוקחת הרי דברים שאתה לא יודע איך הם פועלים, ובחוכמה נפלאה הם מצליחים להאיר סוגיות עמומות, איך זה עובד ואיך זה עובד ואיך זה עובד, כל דבר הם מסבירים. יוון זה אור גדול. אבל בלשון חז"ל, בלשון התורה, זה נקרא חושך. תמיד זה
קשה להבין. למה חז"ל בדיוק את יוון קוראים לזה חושך? תיקו להם רשעים, לא יודע מה. למה חושך? מכיוון שיוון מאירים את מה שהאור הלא גנוז מאיר. מה שמאיר את האור הלא גנוז במקרה הטוב זה מכשלה, במקרה הגרוע, כן, זה הטעיה. כמו שאומר לנו הרמח"ל, שתי טעויות יש בחושך. כשיש אור חלש, אתה לא רואה דברים סכנות, אתה יכול ליפול בהם. יותר מזה, לפעמים אתה תראה דבר שהוא ראה לך טוב, דבר בכלל רע. זה מטשטש לך את הראייה. לבוא לשקוע בתוך זה ולהפוך את זה לאיש ולדבר, זה להחשיך את המציאות. כי זה בעצם רק, זה חלק קטן מהדבר האמיתי. הדבר האמיתי הוא בעצם, הוא סוד. אבל ככל שאתה שוקע בתוך הדבר הלא אמיתי, אתה משכיח ושוכח את מה? את הסוד. זה לא סתם שיוון, כן, אמרו ליהודים, אנחנו לא רוצים להגלות אתכם, אנחנו רוצים לעשות לכם צרות, ההפך, נשקיע פה כסף. יש לנו בקשה אחת, כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק ונחלה באלוקי ישראל. בדיוק את מה שאברהם אבינו, שהוא מסתובב בעולם והוא רואה את הבירה הדולקת, הוא מחפש מי הוא בעל הבירה, מי הוא המנהיג. יוון אומרים, תעזור את המנהיג, תחקור את הבירה. תראה איזה יופי, יש הקירות, יש ארונות, יש זה, יש אדריכל, יש תוכניות, יש פיתוחי קיר, יש שולחנות, יש כיסאות, יש אופנה, יש... תסתכל, תחיה את החיים. עזוב את בעל הבירה. אברהם אבינו בא לאחד את כל הפרטים. הוא אומר, מי יצר את כל זה? מה הוא רוצה מכל זה? את זה יוון במורים, תעזוב. אנחנו נראה אותך בפרוז'קטור על הבירה עצמה, עזוב את הבעל הבית שלה, היא לא מעניינת. אין. כתבו לכם, אין לכם חלק באלוקי ישראל. הם לא אמרו כביכול, תגידו שאין אלוקים. אמרו, זה לא מעניין. זה לא מדעי. פשוט לכם אין חלק בזה. אתם כאן ועכשיו, חיים את החיים. לחיות את העולם כמו שהעולם נראה, בעיני חז"ל, בעיני התורה הקדושה, זה חושך. וחז"ל מתקנים לנו שבניצחון על יוון אנחנו נדליק מה? נרות. מתי? בלילות טבת הארוכים. לילות טבת הארוכים זה הכי הרבה שעות חושך בשעות היממה, זה 14 שעות חושך על 10 שעות אור. חורף הלילה ארוך מאוד. חושך כל כך כבד, אתה מאיר נר קטן, מה זה נותן? מה זה נותן? אבל בעצם יהודי כשהוא נמצא בתוך החושך של הגלות, הרי זה החג האחרון שחז"ל תקנו לנו. חנוכה זה בהיסטוריה היהודית, זה החג האחרון שתוקן. פורים זה הלפניו, חנוכה זה האחרון, זה אמצע בית שני. באמצע בית שני נתנו לנו חג, מתנה, נר קטן בחושך גדול. אז הם יוצאים עכשיו לגלות הארוכה. בגלות הארוכה זה לא רק שאיך אומר, המאורות, כן, זה... אתם תהיו בלי בית מקדש. אפילו את, את הקצת אור גנוז שהיה מאיר בעולם של החושך, גם את זה לא יהיה לכם. הכל יהיה חושך על חושך על חושך שיתאבא ויתאבא ויתאבא. ואתם, מה אתם צריכים לעשות? מה יכול לאסוף אתכם, להציל אתכם, תמיד להזכיר לכם? אתם בני אברהם, יצחק ויעקב. אברהם ראה בירה דולקת. תקחו נר, תקחו חומר, תקחו שמן. ותדליקו נר קטן, תסתכלו איך זה עובד. האש היא אוספת את כל הפרטים, מקבצת אותם אליה, מכלה אותם ומייצרת אור. מהעולם הזה הוא לא אור, הוא חושך. רק אם מבטלים אותו, מגלים את האור. רק אדם שחי בתוך העולם הזה, הוא יודע להאביל, כמו שקהלת. קהלת, ספר שלם כותב. מי שקורא את זה, זה פחד. בלי רש"י, זה מספיק סוגים מובנים. בלי רש"י, בלי פירושים. רק לקרוא קהלת. אבל אבלי, אמר קהלת. אבל אבלי, מה קורה אבל. אומר קהלת, אני היה לי הכל, ניסיתי הכל, בדקתי הכל, אמרתי אולי זה, אולי זה, אולי זה, אולי זה. מה יש לאדם שיעמול תחת השמש? בדקתי הכל. אומר שלמה לנו, כותב לנו. אומר רבי ישראל, בדקתי הכל. הכל הבל הבלים, אמר קהלת, הכל הבל. שבע הבלים, כנראה כל שבע ימי המעשה. אומר אין. מהעולם הזה לא לצפות לשום דבר. זה חושך. מי שיודע להאביל את העולם הזה, להאביל אותו, הוא מתחיל לחיות בעולם הזה, והוא בן עולם הבא. העונג שאנחנו מסוגלים לייצר בעולם הזה, אבל למי שיודע להאביל את העולם הזה, לגלות את בעל הבירה, את האור הגנוז בתוך החושך, זה נר קטן בחושך גדול. זה נרות חנוכה. זה אותו שמן,
כן, שיעקב אבינו שם בתחילת הדרך, הוא יוצא, הוא בעצמו יוצא לגלות. הוא בורח לעשיו, עשיו הוא מבקש להורגו. האבנים רבות, עלי אני אצדיק ראשו. כל האבנים מתחברות לאידיאל אחד, לרעיון אחד. העולם הוא לשם הצדיק, לא, שלא, לא, הוא לשטויות אחרות. כל האבנים רוצות להיות, הן להיות אבן אחת. על האבן הזו עושה שמן, זה השמן. זה השמן של העתיד יהיה בית המקדש. זה השמן שהכהנים עובדי השם, שמדליקים את האש תמיד, שמקריבים, שאליהם כולם ישראל עולה, ולעתיד לבוא גם הגויים ינהרו כולם לשם. תכלית אחת. זה אותו שמן שבזמן בית שני, כשיוון האימפריה שלטה והחשיכה עיניהם של ישראל, והחשיכה את העין, לעם ישראל היה עין, היה בית מקדש. העין ראתה בית מקדש את הנר תמיד, כן? את האש תמיד תוקד על המזבח, לא תרבה. הם באו וטימאו כל השמן. הם באו וטימאו, אמרו, ניתן לכם הכל, רק תחתמו לנו. אין לכם חלק ונחלה באלוקי ישראל. תוציאו את אלוקים מהסיפור. תחיו את החיים כמו שהם, את העולם כמו שהוא. אנחנו נעיר לכם את העולם. ואנחנו אומרים להם, יש עולם, יש עולם. אבל זה לא, העולם הזה מצפין סוד. יש פה, ידלק יום אחד האור ותראה שכל מה שאתה רואה זה לא הדבר האמיתי. יש פה תחילת ארוכה לגמרי אחרת שמספרת סיפור אחר לגמרי. בניצחון על יוון, הניצחון היה עם נס פח השמן. זה אותו שמן של יעקב שיצא לדרך לגלות. נעשה אבות סימן לבנים, יצא לגלות. זה אותו נר קטן שאנחנו מדליקים בכל שנה. נר קטן בחושך גדול. תסתכל, כל העולם כולו הוא אמור להדליק אש. האש לוקחת את כל העולם הזה, תראו, הדבר היחיד בעולם שעולה למעלה, לא יורד כלפי מטה, זה אש. כל העולם הזה יורד כלפי מטה. ומשהו תעזבו, זה נופל. אש מדליקים, עולה כלפי מעלה. בית המקדש אוסף את כל העולם הזה, מכנס את כולו, מאחד אותו לעשייה אחת שמאירה אור גדול. האור הזה שואף כלפי מעלה, מחבר אל ברור, מחבר אל התכלית. זה הנרות, אנחנו מדליקים. והיה באחרית הימים, נכון יהיה הר בית השם, בראש הערים, הכי גבוה. ונישא מגבעות, ונהרו אליו כל גויים, והלכו עמים רבים, זה פסוק בישעיהו ב', הפסוק הבא, והלכו עמים רבים, לכו ונעלה אל הר השם, אל בית אלוקי יעקב, ויורנו מדרכיו, ונלכה באורחותיו, כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. כשהאור הזה ידלק, כולם יבואו אל האור, נהנות מהזיו שלו. אנחנו, בני אברהם, יצחק ויעקב, זכינו שבתוך החושך הזה יש לנו התורה הקדושה, יש לנו מקום העוני. שם גנוז הכל. ההסתכל בוראיתא וברא עלמא, אנחנו לא מצליחים לראות איך בתורה, איך התורה היא תוכנית של העולם. אנחנו לא רואים את האחד לאחד. יום אחד ידלק האור, אתה תראה אחד לאחד, שכל אות, כל תג בתורה, קשורה לפרט בבריאה. אחד לאחד. תורה עולם, עולם תורה קורונה, הזוהר הקדוש. אנחנו מוחשכים, אנחנו רואים דרך מסכים, לא רואים תורים, אנחנו לא רואים את זה. אנחנו קשורים לזה. אנחנו כל הזמן שואפים לזה, אז כשידלק האור, שמש ברכה מרפא בכנפיה. הוא יוציא חמה מן הרתיקה, אנחנו נתרפא. כל מי שמאס בזה, כל מי שיתחבר דווקא לעולם כמו שהוא נראה, כשהעולם האמיתי יתגלה, הוא לא יהיה מקום לו, לא יהיה מקום לעולם הזה. הוא פשוט לא יהיה שם. אנחנו כל הזמן, כיהודים שומרים מצוות, אנחנו ככה זה, אנחנו נעים ככה בין הכתבים, אנחנו אוהבים את העולם כמו שהעולם, כמו כמה מתאים לנו. לפעמים כשככה אומרים, תשמע, יבוא משיח, אתה אומר, שיבוא עוד קצת, ועדיין בסדר ככה. שיבוא אחר כך, לא, אנחנו בעד, אבל בואו עוד משיח נאו, להרגיע. בעד, אבל כי קצת מפחיד אותה, אנחנו אוהבים את הפורמל כמו שהוא, נוח לנו. הפינה שלי, אז אצלו הכל בסדר. שלא יהיה פחות גרוע. שלא יהיה פחות טוב, יותר גרוע, בסדר. הפינת נוחות, אנחנו דווקא, בחושך הגלות אנחנו מתאהבים במצב הלא נורמלי שאנחנו חיים בו. הנר הזה, הנר, הנר של חנוכה הוא מעורר אותנו. נר קטן וחושך גדול. הוא אומר, בוא, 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 בוא.
יש תוכנית לבריאה. לאברהם, יצחק, ליעקב, שם על האבן, בית מקדש, אהרון ובנה, נס פך השמן, נר קטן שלך. נר קטן יוכל של גדול. להתחבר לזה. האור, האור מסתיר, האור לא מגלה. האור מסתיר. כדי לייצר אור, אי אפשר לייצר אור בעולם שלנו, זה הרמז הגדול. תזכרו אותו. אי אפשר לייצר בעולם שלנו אור בלי לחלות חומר. הגילוי של אור בעולם זה על ידי גילוי של העולם. אתה צריך לקחת חתיכה מהעולם ולשרוף אותה. רק אז אתה יכול לייצר אור. זה מראה לנו שהעולם שלנו מעלים אור. בעצם בכל דבר חומרי שיש בעולם, יש בו אור, הוא גנוז. אתה רוצה לגלות את האור שבו? תשרוף אותו. תבעיר אותו, תחלה אותו. תחלה אותו אחרי שהוא ייצר אור. העולם הוא העלם. מי רוצה לחיות בעלם? מי רוצה לחיות בחושך? לא להתרגל לחושך הזה. אנחנו מתרגלים אליו. צריכים להרגיש כאילו טוב בו. אנחנו אנחנו נעים בין שני הכתבים. פוסחים על שני הסיוטים. כמו שאמר אליהו בר הכרמל, עד מתי אתם פוסחים על שני הסיוטים? אם אתם לאשר. אתם לבג, אין חובה. לבג. איפה אנחנו? חנוכה, כשמדליקים את הנרות, כזה, זה חג, אתם תראו, זה חג היחיד שהוא 8 ימים. החג היחיד שדומה לו, והוא מאוד דומה לו, מהרבה בבחינות, זה סוכות, סוכות זה כאילו 8 ימים, סוכות זה 7 ימים. אבל צמוד לו שמיני עצרת, זה נותן לו יום שמיני, שזה לא סוכות, זה חג אחר, צמוד רק. זה נותן איזשהו, יש הרבה דמיון בין סוכות לחנוכה. אבל אי אפשר להתעלם, זה החג היחיד של 8 ימים אורגינל, 8 ימים. אין חג של 8 ימים. כל החגים זה רק 7. מקסימום. 8 תמיד זה מעל הטבע. הקיום שלנו זה קיום לא טבעי. דיברנו על זה במשך השיעור גם המון פעמים. אנחנו נמצאים בחג של חנוכה, זה אין מצוות היום. כאילו, אין איזשהו, אין תקים נר וזהו. חוזרים לשגרה, הכל רגיל. זה שאנחנו משתגעים זוגניות וכל מיני דברים, זה בסדר, זה שטויות, אבל זה לא הדבר. זה כמו יום רגיל, רק הם מדליקים נרות. וחסר לנו הרגש. כן, פסח יש תפאורה, סוכות יש תפאורה. שבועות אין תפאורה, אבל ערים בלילה, יש תעסוקה. חנוכה זה כאילו מדליקים נר, אז כולם, אז לא יודעים, מה עושים עם זה? תערות הרגיל, פרסום הנס. אנחנו מראים לכל העולם, זה ירגש אדיר. והיה באחרית הימים, כולם ינהרו לבית השם. כל השמן. הפתילה יודעת, השלהבת יודעת דרך הפתילה לאסוף את הכל, לחלות את הכל ולחבר אותו לבורא עולם, להפוך אותו לרוחני. העולם הזה זה לא כמו שהוא נראה, זה צעקה אדירה. מי שמצליח לעמוד מול הנרות ולברך אשר קדישה למצוותיו וציוון להדליק נר של חנוכה, זה נר של חנוכה, זה לא נר של על האש, זה נר של חנוכה. שעשה ניסים לעבודתנו בימים ההם, בזמן הזה, נס זה הכוונה, זה בתוך העולם הזה ולא מהעולם הזה. נס בעצם זה גילוי של האור הגנוז בתוך העולם הזה. קרה משהו לא לפי החוקים. שעשה ניסים לעבודתנו בימים ההם, בזמן הזה. מי שמתחבר לנר חנוכה, לרעיון, לדבר הכי בסיסי שאנחנו מדברים עליו עכשיו. זה מזון לנפש בלילות טבת הארוכים. לעבודת השם שלנו, לפרוח, לעבוד. איפה אנחנו? יוונים נקבצו עליי. אנחנו יודעים שהאש היא מקבצת. אין תכלית. הפייטן אומר לנו שהיוונים נקבצו עליי. היוונים, במקום שהגויים יבואו לבית השם ולהתחבר, היוונים נקבצו עליי. הקיבוץ היה אבל הפוך. כל העולם נראה לנו אחר. היום עומדים אנשים ומלמדים אותנו, כן, שומרי התורה והמצוות, אלה שנושאי הלפיד מהר סיני, אנחנו איש מפי איש, הרי כל יהודי שומר מצוות הוא לא ממציא, זה איש מפי איש, עד משה רבנו מפי הגבורה, יש יותר מזה. אני הייתי פעם בארצות הברית, אז הלכתי, הייתי בפנסילבניה, הלכתי לראות שם את ההמיש, יש
כזה קאט כזו של נוצרים, אמיש. הם חיים כמו במאה ה-17-18. כאילו קרקרות, הם לא משתמשים בחשמל. חיים כמו פעם. אז הם לבושים כמו, הם לבושים כמו חרדים. הגברים יש להם זקן, בליפר, זקן, יש להם קור השחור. ממש כמו נראים חרדים כאלה, חליפות. הבנות לובשות כמו במאה שערים, עם צמות, עם שמלות כאלה. משהו בנו עצמם, מדהים לראות את זה. נוסעים בקרקרות, אין שום דבר ממוכן שם. הם גם לא מצטלמים. Take a picture, צור. למה? לא תעשה לך פסל כל תמונה כתוב בתורה. אז תדעו שיש כזה שיטה. יש שיטה הפוסקים שאסור לצלם, זה כמו פסל. פסל זה של שלושה ממדים. אורך, רוחב ועומק, זה פסל. תמונה יש רק שני ממדים, אורך ורוחב, זה שטוח הרי. אין עומק לתמונה. לרוב הפוסקים, אנחנו נפסק להלכה למעשה, ואנחנו מצלמים, פסלים אנחנו לא עושים. אבל תמונות כן. הם גם תמונות, הם מחמירים. הם לא עושים. כוח דייתרה עדיף לא הגיע לשם. כשאני הייתי שם, אז רציתי להצטלם איתם. אז אני שאלתי אותם, אמרתי להם, תגידו לי, למה אתם לא מצטלמים? אתם לא מצטלמים, נכון? אמרו לי נכון. ואני הייתי שם ביום ראשון, הם היו כולם בגדי שבת, סיום ראשון זה שבת, שבין. אני בחצר שם, אז המשפחה, המשפחות כמו אצל חרדים, להבתי לאלף אלפי הבדלות. אבא, אמא, ועוד איזה 7, 8, 9 ילדים, מלא ילדים. כל הגילאים. וכולם ככה, הבנים, חוצות, עם מכנסיים, כמו בני ברק. ואמרו לי, זה קשור לרליג'יס שלנו, זה קשור לדת שלנו, זה קשור לדת. ואמרתי להם, שמי גרן, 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 פאדר, סבא של הסבא של הסבא שלי, היה במאונט סיני, הוא היה בהר סיני, סבא שלי היה בהר סיני. והוא שמע שם, לא תנסה לך פסל כל תמונה. והוא אמר לי שאפשר להצטלם, אתה לי מותר להצטלם. והלך. אחר כך אמרו לי אנשים, אתם משוגע, הם אמרו לי, אני לא יודע. יכולים להרוג אותך, אבל זה קיים. הם יספרו לנו מה מותר, מה עוד סיני. כל העולם כולו מחכה, כבר היה כבר חיכוי. מנסה לחכות גם האסלאם וגם הנצרות את המסורת שלנו. שאנחנו לא צריכים את ה... אנחנו, זה אמת היסטורית בדוקה, כל הגויים יודעים את זה. שהסבות שלנו היו בהר סיני וקיבלו את התורה, לא הם. רק אלו אומרים ברית חדשה, אלו אומרים זה, קשקושים, סיפורים. אבל זה ברור שאנחנו נושאים בתוכנו, כל מי ששמע את השיעור שלי פה עכשיו נוסע ככה, בדם שלו יש את ה-DNA של אלה שהיו בהר סיני. אנחנו לא צריכים את החיזוקים שלהם. והם היום באים ומלמדים אותנו איך צריך להתנהג, איך צריך להיות, אתם לא מוסרים, לא אומנים, לא זה, לא... מלמדים אותנו. מה, אנחנו ממציאים משהו? לנו יש בורא עולם, יש מנהיג לבירה, הוא מדליק לנו את האור, הוא מאיר לנו את עיני הסתר, הוא אומר, איך לחיות את החיים? יש עוד סקטור שחי בנחת ובשמחה, כמו הסקטור ששומר תורה ומצוות. יש מישהו באמת שיכול להאמין שיש בעולם הזה מישהו שיכול לחיות בשמחה אמיתית? לא דווקא, לאו דווקא באושר בעין, אלא באושר באלף. יש איזה משהו אלטרנטיבי לחיי תורה. אנחנו בקצה ההיסטוריה. הסיפור הזה כבר רץ מאז מתן תורה למעלה מ-3,300 שנה. אבל כשאנחנו חיים בתוך עולם של חושך, אנחנו מתבלבלים לפעמים. הבלבול שלהם, ההחשכה הזו, ידן החשיכה את עיניהם של ישראל. זה מבלבל גם אותנו לפעמים. אנחנו לפעמים כבד מחפשים את ה... אבל זה נחמד קצר הכל. קצר, מה קצר? אחר כך נחזור. תסתכל על הנר, תדיק נר חנוכה. ולא תבית העמוקים, תדיק את הנר. יוונים נקבצו על היזי בימי חשמנים. ופרצו חומות מגדלי וטימאו כל השמנים. זה מה שהם עשו. הם טימאו את השמנים, אי אפשר להאיר את העולם. בית המקדש אי אפשר היה את האש תמיד תוקד על המזבח, לא תרבה את ה... להעלות נר תמיד במנורה, אי אפשר היה. הם טימאו את השמנים.
הם לא החריבו את המקדש, הם פרצו אותו. קודם כל אמרו את זה, אחד סגור, הם פרצו אותו, פרצו בו פרצות, וטימאו את השמנים, זה מכוון. תחריבו. לא, לא רוצו להחריב, הוא בין יפה, למה? לא חבל. הבבלים שרפו, הרומאים שרפו, הם לא. יוונים נקבצו עליי, הקיבוץ הלא נכון, עזי במח השמנים, ופרצו חומות מגדליי וטימאו כל השמנים. ומנותר הקנקנים נעשה נס לשושנים. בני בני ימי שמונה קבעו שירורי ננים. היה נס. הם צריכו לתמת הכל, אבל יש פח קטן, פח אחד של שמן, שמשאר טעור בחותמו של כהן גדול. אומר לנו השח, כן, תלמי, אומר לנו אחידו בשם השח. הרב חיים יוסף דוד אזולאי. הוא בעצמו זה מקור, כן, הוא אומר משהו מספיק, לא צריך לצאת. הרב אחידה, מספיק. אבל הוא מביא בשם השח, והשח הוא תלמיד תלמידו של האריזל, שכנראה זה מהבית מדרש הזה. שזה אותו השמן, זה אותו שמן. זה אותו שמן שהתקנו הכהנים, זה אותו שמן של המשכן נמשך. זה אותו שמן שיעקב שפר על המצבה כשהאבנים התאחדו, כשהוא יצא לדרך לגלות. זה אותו השמן. נעשה לנס לשושנים. זה הנס שלנו. בני בינה, אנחנו יודעים להתבונן. ימי שמונה קבעו שיעורנו, זה החג שלנו. להתחבר לזה, אנחנו שרים את מה, מה עוד סוג, מה עוד סוג, כולם שרים, אבזו אותי. נסתכל מה כתוב, פעם אחת בחיים. אבל כתוב כאן משהו, זה פיוט קדוש, לא סתם שם ישראל מקשקשים, שרים פה משהו. אז חלילה, זה לא משוררים. זה פייטנים, קדושי, קדושי עליון, כל מילה פה היא, זה תורה. בתורה. זה היה סתם שיר, זה לא בתוך הסידור, עשו אותם שירים בסידור, זה לא עבוד. קודש קודש עם הדברים האלה. אז זהו זה רבותיי. אז ניסינו קצת להעיר באלף, ולהעיר בעין, להעיר אותנו קצת מהתרדמה שלנו, כן? הלוואי שכל אחד מאיתנו, כולל אני, כן? כשנדליק את נר חנוכה. אני כבר הדלקתי לנו פשוט פעמיים מאוד. אז גם בכנסת התחילו אותי להדליק. כן. אבל זה לא רק הריבוי של הנרות, הלוואי, נדיק עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, יודע, הלוואי, אולי פעם בחיים נזכה ככה להדליק את הנר עם כל ה... עם רגשת הלב הזאת, כן? להרגיש שהאור, אור הזה תמיד זה על ידי כילוי של חומר. בחומר לא נמצא את האור, בחומר זה רק חושך. אתה רוצה אור? תבטל את הכל. פסט העולם כמו שבעולם רצה, את הבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. הארץ זה התוהו ובוהו וחושך על פני תהום. סדר בדברים זה, ויאמר אלוקים יהי אור, ויהי אור, וירא אלוקים את האור כי טוב, ויבדל לו אלוקים בין האור להבדלה. זה האור הגנוז, אותו אנחנו צריכים לחפש. אשר ידעו האור הגנוז, אותו צריכים לחפש. אור גנוז זה רק מכילוי של חומר. בחומר עצמו אין אור, רק חושך. זה יוון, למול עם ישראל. נר השם נשמת אדם. אנחנו נר. אנחנו נר. נשמת אדם. נר השם נשמת אדם. יוון את השם מוריד. תבואו לכם על כבן השם. אין לכם חלק בלעשה. לא תעזבו אותו. לא אמרו אין אלוקים. אמרו תעזבו אותו. אז אנחנו נתגבר על זה בעזרת השם. ועוד שנה ועוד שנה ועוד נר. בואי סיבוי לך. עוד יום ועוד יום. ונזכה פעם אחת ככה. והנר הקטן הזה באמת יעשה אור גדול. אמן ואמן.